12 points go to... Welcome to Universong! Yes! You never know, you fall in love, you're blind. מה זה אמור להביע? זה בכלל בעברית הדבר הזה? להקת ענת תופעה שמורכבת מחמש נשים וגבר אחד תייצג אותנו בתחרות היוניברסונג. מה מאמין שאנחנו עושים ליוניברסונג? אנחנו נהפוך אתכם למה שאתם עוד לא חלמתם להיות. משהו קול, משהו שיביא את הבאז, בקיצור משהו רובי. קולט הראש? יופי עופר. עיר מספר 6. תראי, את יצאת מדעתך עם דיברסונג? You're crazy to drive us crazy like that. שלום. סילבו פלאק. May I be